משהו שנקרא סוף טוויסט, סוף שבוע בים המלח. היה מאוד נחמד, מספר 2, ואנחנו כבר נחשוב על עוד אחד. ביוון. במימון המנצח של הטורניר. כל רבעון אחד ופעם בשנה בחו"ל. ואנחנו רוצים לציין את מי שניצח, ניצחו, וזה מר צחי. מסתפר לכבוד זה. כן, נראה מרשים. אתה יכול לעלות לשתוך לך עכשיו שהוא לא עשה. תגיד משהו. מה זה בטורניר, צחי? מה? לליגה, שכידוע יש שני שלבים, שלב הטורנירים ושלב הגביע, נתחיל בשלב הטורנירים, ולמקום השלישי אני מזמין בזאת קהילת טוויסט ליגה וטורנירים, מכריזה למקום השלישי בעונת קיץ 23 בשלב הטורנירים, מר בני פרם. הופה. הגיע לתוצאה של 7.488 נקודות, שיחק 12 משחקים, ניצח פעם אחת, וכן הלאה, זה כתוב, אני אפרסם את זה בצורה מלאה. מקום שני, קהילת טוויסט ליגה וטורנירים מכריזה על המקום השני בעונת קיץ 23 בשלב הטורנירים, מר אמיר ממלא. למה? זה חובה. כיף. תקריא. הגיע לתוצאה של 7.992 נקודות, שיחק 15 משחקים בשלב הטורניר, ניצח פעמיים וזכה במקום השני פעם אחת. ולמקום הראשון מאסטרו. צריך להכריז עליו. קהילת טוויסט ליגה וטורנירים מכריזה על המקום הראשון בעונת 2023, שלב הטורנירים, מר ירון ארשוטר. שהגיע לתוצאה של 8.082, שיחק ב-13 משחקים, ניצח ב4 מהם וזכה במקום השני 3 פעמים. כל הכבוד. גביע. וואו. תודה רבה. חיבוק, נשיקה, פיס. הוא לא אינטימי, הוא לא... ועכשיו לשלב הגביע. קהילת טוויסט ליגה וטורנירים מכריזה למקום השלישי בגביע עונת קיץ 23. אמיר, תפרגן, מה זה? צחי. אתה 2. יש כבוד. צחי. מה? תמשיך את התפקיד. אמיר, בוא שנייה. תעמוד כאן. אין להם סיכוי. תקריא את זה. טוב, קהילת טוויסט, ליגה וטורניר מכריזה על המקום השני בגביע עונת קיץ 2023. מר עודד ליפשיץ, מקום שני? מקום שני? 10.720 נקודות. אכן כן. היינו בטוחים במקום ראשון, אבל הייתה הפתעה כנראה. מי גנב לך את המקום הזה? שיחק 8 משחקים. אמיר הגיע למקום ראשון בשולחן השני. וניצח ב4 מהם, שיחק הרבה בשולחן בשולחן הראשון. הראשון, כן. ממוצע נקודות 266. וואו. שהכנסת שם על שום קודם דבר. כל התאבלתי יום שלם. אחרי שעה... עודד, בדקת שלא טעית? אתה טועה הרבה בזמן האחרון. בדק, כן, את זה בדק. 10 פעמים. זהו בדק טוב, אל תדאג. קהילת טוויסט ליגה וטורנירים, מכריזה למקום הראשון בגביע
עונת קיץ 23, מר אמיר מנואלי. זה הדיון. כמה הבדל בניקוד? מה? כמה ניקוד? ההבדל הוא עשירית בערך. בוא'נה, אני אמיר, בודק את כל הדפים. אמיר הרווחת פעמיים. אני בודק את כל הדפים. גם שבוע בכית שהפסדת וגם ניצחת. אני מבין, אולי כל העולמות. מבחינתו ידע מקום שני. אמרנו לך, יום שלם אדמה. כן, אמרת זה מקום שני, אמרתי לך שזה. הייתה לי הרגשה, האמת. לא מגיע לחרא הזה. עד שלא יקראו לו גביע, הוא לא ילגע. מה אני אעשה? אתה יכול לשכוח. זהו, עד כאן. רגע, ספר מה חדש בליגה החדשה. יש חדש, יש כאן פלטפורמה של שעדי גונן